פנסי כלב מיוחד, הורידו אותו לעשות צרכים, אבל הוא לא עשה בחוץ. כשהוא עלה במעלית, אז הוא עשה פיפי במעלית. אז מה זה? זה הבית שימוש המלכותי שלו? פנסי, מה אתה אומר? אה? מה אתה אומר כפרה? מה מותוק שלי? העיקר שאתה יודע לבוא אליי. יאללה פנסי, לך תעשי חיים.